לכל אדם שמקפיד בספר דברים, אין שער ואין מחסום שעומד ועוצר בעד אדם שקורא ספר דברים. ודאי שתזכו אחרי 110 חיינו לבבור בשלימוס ליונו ביעיסה. השחר למזל טוב וחלום הבא, אמן אמן. כבוד תורתו, צריך להאיר עיני הגולה בעזרת השם. ובבקשה כבודו, השתדלו לחזק את ספר דברים, יש בזה כוח גדול ויש בזה משמעות גדולות. כבוד הרב, צריך להנהיג את קהל ישראל ברום המעלה בקרוב, ויפיר שטן מלפניו ומאחריו, שיוכל לרומם קרנו למעלה למעלה. כשאומרים קודש דבורים, שגורסים אפילו קודש דבורים, זה מביא את ההסדק כסבר ריבוינו שלנו, ההסדק כסבר, זה תכלס הבריא של... על מה עובדו האורץ הזה? קיום האורץ. אז זה ב... שמעתי שמורנו הרב שליטה יש לו עניין גדול בעניין של ספר דברים, המון ציטוטים מה שכתוב בספרים פרי צדק מרב צודק הכהן, בספר בית יעקב מרב יעקב אהרון אלכסנדר, אחד מגדולי צדיקי פולין, מהספר באר מוישה מאוז'רוב זצ"ל, שכולם מביאים שהצדיקים אמרו שהספר המוסר הכי חזק ששייך הוא ספר דברים, ולכן כל ימות השנה למדו כל יום כמה וכמה פסוקים בספר דברים, על הפרשה הנוספת שעל הפרשה שהולכת, כל פרשה הוסיפו יום יום ללמוד בכמה פסוקים בספר דברים שיש לה שם לוואי משנה תורה. כל שזה יעשה לטובה, אני מוציא את הדבורים, שזה יניש לתרב, אני ביקר כדבור יצליח אותם, והמני מלמד אותם, רב הגודו ושיהו, שיזכה באמת לרוות מהם הרבה נחת, ואני ביקח, אני שיקבלו את כל התורה כולה בסייעת ישמעי. ותמשיך להגדיל תורה ולהדירה, בבריאות, בלי שום בעיות, של רפואה שלמה, רפואת הנפש, רפואת הגוף, ותחזק הרבה את, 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 את העם ישראל, וכל הדברים הטובים שאתם עושים. כולן גולה, כך אמרים, תחמיד של יבי צוחדים שוב, ומשה סחרן אומר, כולן גולה ללמוד מה שעושה זרע של קיימה, כולן ילדים לזרע של קיימה ללמוד כל יום, כמה פסוקים מספר דברים, ובשבת ללמוד, ללמוד ונגמור את כל הפרשה, מוראי ורמותיי, ללמוד ספר דברים, זה היסוד שאנחנו רואים, זה המקבלה שאנחנו אומרים. במקום שעם ישראל יסבלו צרות, המשיח סובל במקומם. כבוד תורתו מוריד מהסבל של המשיח. עם זה שכבוד תורתו סובל, אז המשיח סובל פחות, משום שסובלים. אבל את הזכות, ודאי שזה לא עוונות שלכם. זה לסבול את העוונות הזאת, אתם עושים את המעשה של המשיח, שהוא סובל עוונות עם ישראל. היקרים, ממש, כבוד מורנו, רבנו, ישעיהו, ממש, יוסי פינטו, לרבי ליצינרי, שיהיה ברכים ימין, שמה שהכניס בעם ישראל דבר נפלא. שבשבת אומרים ספר דברים, זה ספר מוסר הכי מוסרי. משה רבנו, ספר של משה רבנו. פשוט קוראים אותו כל השבת, רואים שעות. קוראים שעות, וגם מחברים שהיא לפרטו של כבוד הרב היקר, רבי יוסף יושיעהו פינטו, רבי יוסף
עד השם, ורצון שפיך. כמה שיותר יקנו בזה, זה גם קרב את הגאולה. לכבוד רבי יושיהו יוסף בן זרי, ששמו הולך לבנם כמרביץ תורה, מזכה הרבים, האדם ענק וגדול, כתוב במדרש בראשית רבה, פרשה ועוד עד, רבי שמעון בר יוחאי אומר, יהושע בן נון, ספר משנה תורה, היה אצלו סגנון. מה זה סגנון? רגיל עצמו ועוסק בתדיר, אומר המדרש, בשעה שנגלה הקדוש ברוך הוא ליהושע בן נון, מצאו וספר משנה תורה בידו. אבל אנחנו פה מדברים ביהודי שמשנה תורה מפיץ אותה בעשרות מאות אלפים בכל העולם, החדיר את העניין הזה בדור שלנו, את העניין של משנה תורה. אומר הזה המדרש, שמי שעסיק במשנה תורה לא דומה מזה ומפיץ את זה, הוא הבעל הבית על השמש, הוא הבעל הבית על הלבנה, הוא הבעל הבית על כל הסימנים. אילו שנברך אותו ברופאה שלמה במהרה, במהרה, שגם יברך אותי. כבוד מורנו ורבנו, רבי יושיהו היקר, הצדיק, שמאיר את העולם עם הספרים הנפלאים, עם חיזוק עם ישראל, אנחנו מברכים אותו מכל הלב בסוד רבנו הרשש, שיזכה להמשיך בעבודת הקודש, הוצאת הספרים ואמירת השיעורים בחיזוק עם ישראל, בפרט העניין הנפלא הזה של אמירת ספר דברים. אני מכיר יהודי אחד בלוס אנג'לס, חזר בתשובה, הוא כל שבת בעקבות העניין הזה אומר את ספר דברים מתורות גדולה, וברוך השם עולה ומתעלה. בטח יש כאלה עוד אלפים שככה ממשיכים, כולי המשיך הלאה בעזרת השם. לרב הגאון הצדיק מזכה רבים, מדוכה בייסורים, רבי יושיהו פינטו, אני שומע עליכם גדולות ונצורות. כבוד הרב יחזיר אלפים שומרי תורה ומצוות, לומדי תורה ומצוות, לא ביקש, אלא ממש ביקש והשפיע. אין לתאר, אין לתאר. ותן הקדוש ברוך הוא ישלח לו רפואה שלמה, וימשיך הלאה לזכות את הרבים, ובלי ספק אנחנו קרובים לגאולה. אם הייתם יודעים מה הרע שזה עושה בשמיים, הייתם מחזיקים ביד כל היום ספר דברים ולא עוזבים את זה רגע אחד. זה רגע אחד.